אנחנו היום פה צועדים לזכר הבנות שלנו היקרות, הבנות והחיילים שנהרגו בנחל עוז. היו פה כל כך הרבה בנות בתוך חמל אחד שלם, בתוך בסיס, שהיה אפשר להציל את הבנות האלה. מיום ליום שהזמן עובר, הכשלים והמידעים שאנחנו מגלים מעלים עוד יותר את רף הכעס, הזעם והמחדל שקרה, כי בסוף כל הסיפור הזה, כל הסיפור של נחל עוז, זו הבושה של צה"ל. ההתמודדות היא קשה, מיום ליום הזמן לא מרפא, זה רק נהיה יותר קשה ויותר כבד ויותר געגוע, וגם מבחינת המדינה, אין כאילו מתייחסים לזה כמו עוד יום, כאילו שהיה איזשהו משהו, איזשהו פיגוע גדול, וצריכים כבר להתחיל לעבוד על תחקירים למי מי שאמור לתת את הדין, שייתן את הדין. אנחנו כבר מחכים לראות את זה, אנחנו רוצים כבר לראות שדברים נעשים ושלא יגידו אוקיי ויהיה תחקיר ושיגידו ועוד מעט ועוד מעט ועוד מעט, אבל אלה דברים שיעשו בסופו של דבר, כי אנחנו לא נוותר עליהם. אני רוצה לקוות שאנחנו נלמד ונפיק לקחים מכל מה שקרה פה, כדי שהאירוע הבא בתאריך אחר לא יקרה עוד. אנחנו כאן בשביל שאף אחד לא ישכח את מה שעדן עשתה. היא עשתה מעשה נועז. אף אפילו לוחם או קצין שהיה לוקח את עצמו הצידה אל מול מחבלים, מפלצות, לא היה לוקח את עצמו בלי אפוד, בלי מגן, בפיג'מה ותחתונים פשוט, ולחום מול המפלצות האלה. המקום הזה ישר עושה לי הקשר לעדן, אז אני כאילו מצפה לראות אותה, אני עדיין מחכה לראות אותה. כשאני עומדת כאן עכשיו, בדיוק מול נחל עוז, ואני גם רואה את עזה ואת הים, זה פשוט מטורף, זה תחושות הזויות. אני לא מאמינה שאנחנו נמצאים כאן בהקשר הזה, אני לא מאמינה על כל הבנות שעדן הצילה, על הגבורה שלה, זה כזה הכל ביחד, כי אנחנו צועדים כאן לזכרה בשביל, וגם בשביל להיות המודעות אליה, שידעו איזה מעשה גבורה היא עשתה, אבל תוך כדי, זה פשוט כל כך כואב ועצוב, מה אני עושה, למה אני צריכה ללכת לזכר אחותי. אני נותן מפה כתף לצה"ל, כל הגיבוי לצה"ל, אנחנו צריכים לקרוא לשיח מאחד בכל שכבות הציבור. אין כרגע עכשיו ראש ממשלה, יש ראש ממשלה נכון שהוא ימין, זה לא משנה כרגע, כולנו מתייצבים למען עם ישראל. המדינה היא שלא של ראש הממשלה, המדינה היא של עם ישראל, יש פה עם. כולנו ביחד, בכוחות משותפים, בשיח מאחד עד לניצחון. כי אם אנחנו לא מנצחים ומכניעים את המלחמה הזאת, תקשיבו טוב, יש פה 70 זאבים. עד הסוף, הצבא חדור מוטיבציה, תחזקו את החיילים, תחזקו את המדינאים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את ברכתו, ייתן בינה ודעת למנהיגנו להנהיג את עם ישראל בתובנות. אני מצטערת, חברים. אני מצטערת. חברים. מכל האירוע הזה, אבל נפסקו. לא. לא. עד יום אותך, אני ארדוף אותך. לא. עד יום אותך. אתה לא תגיד פה מילה אחת. שנמסרתם לנו את הבנות. אין לי בן מתחת. זה שבא. אתם תפסו לכם. אנו קוראים מעל במה זו ודורשים את הקמתה של ועדת חקירה ממלכתית ומיצוי הדין עם כלל הגורמים שהיו אחראים למחדל הנורא. מדינת ישראל נמצאת פה בתקופה הקשה ביותר מאז הקמתה. אחדות בעם מתבקשת, ומעל במה זו אנו קוראים מכאן לכולם לגלות מנהיגות, וכפי שאמר מפקד אוגדה 98, עליכם להיות ראויים ללוחמים שקיפחו את חייהם. 162 ימים חלפו מאז השביעי לאוקטובר, היום שבו קרה לנו אסון. כל מי שנמצא כאן נושא את הכאב של אותה שבת שבה קמנו כולנו בשעה 6:30 בבוקר לכל אזעקות ולכל נפילת טילים, וחלקנו גם קיבל הודעות ושיחות מבהילות מבנותינו שנמצאות תחת מתקפת מרצחים צמאי דם וללא כל יכולת להגן על עצמן, ובציפייה
שמישהו יבוא להציל אותן, ואף אחד לא בא.